לא, היא אוכלת הכל. חמרי לא תוכל לאכול שזה יהיה שרוף. איך קוראים לך? נטע. נטע, מאיפה את נטע? וואי, איזה כיף לנו. וגם אני, כל מי שבשורה הזאת, ככה לא. נכון. לאט לאט נחזק את זה. טוב? זה דלת. זה נעשה פה דלת? כן. בוא אני רוצה להיכנס. ביום שבת בבוקר התעוררתי בשעה 6 בבוקר עם כפיר שהתעורר. יוגב כבר התעורר לפני השעה 6. פתח את החלונות בבית, לעבור את הבית. כמו בכל יום הוא יושב במרפסת, מעשן סיגריה ושותה את הקפה הראשון של הבוקר במרפסת. שתיתי קפה בבוקר. מה שאני זוכר במהלך קול שקט, נוף מטורף. הבית שלנו הוא הראשון בקו, על הגדר, על השער האחורי. מתחיל מתח די כבד. אני קולט קודם כל את כיפות ברזל. כיפת ברזל יושבת לנו ממש קרוב לבית. אז את היציאות של כיפת ברזל הן הראשונות שקלטתי. בדקת 6:30 בערך, אפילו טיפה לפני, הוא נכנס הביתה ואומר לי, ורד, יש מתח כבד, צבע אדום, כנסי לממ"ד. יוגב הוא מהטיפוסים שתמיד סקרני וממש אוהבים לראות יירוטים. הוא היה חייב לצאת החוצה לראות את היירוטים. הוא יצא החוצה ואז הוא ראה את הרב שץ, שהוא בעצם גם שכן שלנו. קלטתי אותו בטלפון, ואני הייתי בטוח בשניות הראשונות שמדבר איתך שכל זה קורה בזמן יירוטים, שנינו בחוץ. היירוטים כרגע לא עניינו אותי, אני התעלמתי מהם, כאילו מחקתי אותם, כאילו אין כלום באוויר. ומה שאני רואה חבר'ה, קבוצה של 17, מה שאני זוכר, שלא הצליחו לעבור עם כל הציוד. אני הייתי בטוח שמדובר פה בחבר'ה שלנו, שהוא פותח להם את השער עם הטלפון מרחוק. זה המחשבה הראשונה בשניות הראשונות. ושהתחלתי לראות אותם מדלגים בפראות מעל השער, וחלק עוברים, מצליחים לעבור דרך החריץ, הפשפש שהיה פתוח, הבנתי שיש פה משהו אחר. הוא והרב שץ התחילו לצעוק מחבלים. הם רצו, הרב שץ עוד אמר ליוגב, תיכנס לאשתך ולילדים. אז כמובן, אני ואילן אחד לשני צרחנו מחבלים. יוגב והילדים תיכנס הביתה. מפה אני לא זוכר את אילן. הוא פשוט היה ממש לידי, וזה פשוט נמחק לי. התחיל ירי על שנינו. רצתי הביתה, צעקתי לוורד מחבלים, היא השתתקה. אני באותו רגע ששמעתי את זה, ראיתי מסך שחור בעיניים, ובאותו רגע נהפכתי להיות סוג של אפתית. כאילו אני לא צייצתי ציוץ. יוגב אמר לי, אני יוצא החוצה, אני יוצא עם הנשק החוצה, לעזור לרב שץ, לאילן. אמרתי לו, על גופתי המתה, כאילו, אתה לא יוצא החוצה, אתה לא משאיר אותי פה לבד. כאילו, אני ממש פחדתי. ואז ירי מאוד בתוך הבית. אקלים, הממ"ד שלנו זה גם הקיר של הסלון. ואז אתה שומע שכל הבית שלך מחורר, כאילו מתחילים טה-טה-טה, ואני שומע אותם בתוך הבית. עכשיו, הממ"ד שלנו הוא לא ננעל מבחוץ, כאילו אי אפשר לנעול אותו. אתה יכול לסגור אותו, אבל אפשר גם לפתוח אותו מבחוץ. אז יוגב ממש, כאילו, היה עם כדור בקנה, מחזיק את הדלת ממש בחוזקה. אני מבין שאם הוא מזיז את הידית, הוא בפנים, הוא נכנס. תפסתי עמדה, יד אחת אני סוגר את הממ"ד ויד אחת עם האקדח. מרגיש התנגדות, אבל לא פותח. אין לי מושג. וזה נמשך שעות. הרגשנו ממש חסרי אונים, כאילו, אנחנו באמת לא יודעים מה קורה. התחילו וואטסאפים בקיבוץ מהשכונה שלנו, השכנים שלי. חבר'ה, תעזרו לנו, יש לנו מחבלים, פורצים לנו לדלת, מנסים לפתוח את הממ"ד, וזה התחיל אחד אחרי השני, וזה היה כאילו, הרגשתי מצוקה נוראית. וכל זה בזמן שהחשמל נופל מהר מאוד, אין לנו טלפונים, אין תאורה, אין אוכל, אין מים.
יוגב כבר היה ממש מותש, כי הוא מחזיק את הידית של הדלת בכל כוחו. הילדים כבר ממש מזיעים וחם, ואנחנו כבר לא יכולים לנשום, ממש לא יכולים לנשום. יש לנו מצוקה של נשימה בממ"ד. כל הקטע שאתה באמת חושב שרק נחל לא זה הותקף באותו רגע, ואתה לא מבין מה קורה בחוץ. אתה לא יודע שיש מרחץ דמים, שטופחים בקיבוצים, טופחים בערים, נכנסים לערים. אתה לא מודע, אתה לא מותקן, אתה מנותק בכלל, אין לך תקשורת. אתה כרגע עסוק בהגנה על המשפחה שלך, על עצמך, על הילדים שלך, על אשתך, ואתה מתפלל אלוהים לצאת מזה בחיים. השעות חולפות, עוברות, הירי לא פוסק. הילדים שירה ומור התנהגו בשעות הראשונות למופת, שקט מוחלט, כפיר צרח. כפיר לא הפסיק לצרוח לנו בממ"ד. הגיע איזשהו שלב אפילו שבעלי אמר דבר כאילו שהוא לא התכוון אליו, אבל מתוך כדי מצוקה הוא אמר את זה, ורד, תחנקי את הילד, תחנקי, הוא בוכה, הוא מביא את המחבלים לכאן. ביקשתי מוורד שתשתיק אותו, תחסום לו את הפה, ממש כאילו אפילו תחנוק אותו אם צריך, כאילו הגענו למצב שאני שומע אותם, עושים לי תרגיל, כאילו יוצאים מהבית וכוח אחד נשאר, ואני שומע את הצעדים שלהם, בבירור, שהם דורכים על הזרוחיות, ומחכים שנפתח את הדלת, והם יתחילו את המרחץ דמים שלהם. ואנחנו נשארים שוב בממ"ד, עוד שעה עוברת ועוד שעה עוברת. כל דקה זה כמו שנה, 16 שעות. לקראת השעה 6 בערך, אמרתי ליוגב 6 בערב, יוגב בוא ניקח את הסיכון, כפיר לא מפסיק לבכות. יצאתי, שלפתי איזה בקבוק מים שאני זוכר שהוא עף לי, שם על הרצפה, הוא היה על השיש. פחדתי לפתוח, הייתי מת מפחד לפתוח את המקרר, שהם לא יזהו אותו דרך החלונות, והדלת הפרוצה והכל פרוץ. בכלל פחדתי, כאילו, שאם אני יוצא, אז הם כסחים אותי, וורד והילדים, שוחטים אותם במקום. פחדנו שכאילו כבר צה"ל נכנסו בזמן הזה, פחדנו שכאילו צה"ל יחשבו שהם יראו תזוזות בבית, יחשבו שזה מחבלים, ואז זה יכול להיות כאילו, הם יכולים לפתוח באש על יוגב, או המחבלים או צה"ל, ממש כאילו לקחנו את הסיכון הזה. יצאתי, אספתי ממש כמה דברים בשיא המהירות, בזמן שיש ירי מטורף ממש על הבית שלנו. צעקות, בערבית, בעברית, הכל מבולבל, הכל זה. חזרתי לממ"ד במהירות, נעלתי, המשכתי להגן על הדלת. ושוב, ובכל הזמן הזה, פיצוצים בבית, אנחנו שומעים אנשים עולים לנו על הגגות. אני התחתנתי ב7 לאוקטובר, והחלטתי שב7 לאוקטובר זה היום האחרון שאני אחיה בו. עלו לי מלא מחשבות, כאילו שאם חלילה קורה לי וליוגב משהו בממ"ד, מה עם הילדים? כאילו, הם ילדים קטנים. מה יקרה להם? או שחלילה אם מישהו יפגע בהם, איך אני אוכל לחיות עם הדבר הזה? סביבות 9:30, 10, לא יודע, משהו כזה, אחרי 16 שעות. כוחות צה"ל כיתרו את הבית שלנו. אני הבנתי שזה חיילים, אבל עדיין לא הייתה אמונה. פשוט ככה, לא הייתה אמונה. פתחתי את הדלת, כמובן הוצאתי קודם כל את היד עם האקדח, וכיוונתי לכיוון קצין גבעתי, או כיוונתי עליו את הנשק. ואני מסביר לו שאני לא יכול לשחרר את האקדח, היד נתפסה לי. האקדח היה ממש דבוק ליד של יוגב. הקצין בא, לקח אותו מהיד של יוגב, פרק אותו. והתפרצתי עליו בבכי, כאילו חיבקתי אותו הכי חזק ובכיתי ממש, כאילו זה היה משהו מטורף. מבחינתי זה הרגיש לי כאילו אני עכשיו מחולץ מאנטבה. משהו לא מובן. אתה קולט מהוויטרינה, מהחלונות, טנקים, יושבים לך על הבית, פומות. אתה לא מעכל באותו רגע מה שאתה ראית. גופות, מחבלים, אתה לילה, אתה אחרי 16 שעות בלי מים, בלי אוכל, מתח מטורף, סטרס, שאתה יודע שאתה הולך למות. ואנחנו מתחילים פינוי. דרך אגב, כל העירי, הקפה לא נפגע. אני זוכר ששתיתי אותו. שיצאתי, בשלוק אחד. הקפה נשאר איכשהו ככה.
כי אני הנחתי אותו ממש באיזה פינה שם למטה, ולפני שעליתי לרכב הממוגן, שצה"ל בא לחלץ אותנו, אמרתי, רגע, היה לי פה קפה, והם היו בשוק ממני. שתיתי אותו. עלינו על ג'יפ צבאי פתוח כזה. איך שיצאנו כל המסביב לבית שלי, כל השדה, לא יודעת אם זה היה שדה או היה החצר של הפרות, אנחנו די קרוב, הכל היה בוער, ממש, זה היה חושך בחוץ, ואתה רואה אש בכל פינה. גופות על הכביש, בשולי לא הפסיק, גופות. מאות של גופות, מנחל עוז עד הבסיס, זה היה נורא לראות את זה, כאילו אתה אומר, אלוהים, מה קרה פה? מה קרה כאן? קיבוצי העוטף נטבחו, אסונות, לא ידעתי בכלל על המסיבה באזור בארי שם. אני ויוגב לא מסוגלים להגיע כרגע לאף הלוויה, וגם לשום ניחום אבלים. אנחנו לא מסוגלים לזה. יוגב גם מרגיש איזשהו, לא יודעת, איזשהו כמו, לא אשמה, אבל כאילו איך הוא לא יצא עם נשק לעזור. אז יש לו, כי גילינו שהרבש"ץ שלנו גם נהרג, והוא היה איתו, והוא בעצם נראה לי שהאחרון שגם ראה אותו, וזה כאילו הוא הרגיש איזשהו, איך לא יצאתי לעזור לו, איך הפקרתי אותו לבד. קשה לי, התחלתי היום להרים טלפונים. גם אשתו של אילן יצרה איתי קשר ממש דרך הטלפון של ורד בימים הקרובים, ואמרה לי, יוגב, אתה לא אשם. אתה עשית מה שהיית צריך לעשות, הגנת על המשפחה שלך. ובזמן שהיא מדברת איתי, הטלפון של ורד לא מפסיק לקבל הודעות וואטסאפים, סמסים ומלא שיחות ממתינות שמחפשים אותי להודיע לי שעוד שוטר מהתחנה ועוד שוטר מהתחנה נרצח ועוד שוטר ועוד שוטר, וזה לא מפסיק להגיע. ביקשתי מוורד לא להעביר לי את ההודעות. כמה בן אדם יכול להכיל? כמה אתה יכול להכיל? כי אתה גם סופג את העבדות מהצד, אנשים שאתה לא מכיר, וכואב לך, וילדים, ותינוקות, ואתה לא מאמין, באיזשהו שלב אתה לא יכול להכיל, או שאתה מתנתק או שאתה נופל. וקשה.